הנסיכה מהממת. את רוצה לצעוק לה? להגיד לה, תגידי זה כאב? תגידי זה כאב? לא, ליאור, אתה יכול שנייה תצעק לה. סוף סוף. לא שומעים כל מה שאומרים. ברור. מקצה חילי שאני מרשה לעצמי לדבר בו, זה רוני. עכשיו אני אשאיר לכם גם. רק את הביזון. בסתימות אני אלמד אותך את המילים. תני לי לעבור את המקצה של רוני. אני אלמד אותך את המילים. למה אתם מריצים את השיר הזה? גם את שמת לב? הם גם הפסיקו אותו. שומעים את השיר הזה. רוני, את מושלמת! מי זה? ויזל, ביצעק. פגר. לא לדחוף. מהממת. ולא, אין פה שום פרסומת סמויה לקוקה קולה. אבל חבל, איזה מין מזל, ישבו על ספסל ליד הסופרפארם. רוצה להיות חבר של... תיזהרי לא לבעוט בי כי זה מזיז אותי. זה מהממת. עכשיו. מה דפנה? רקדנית? אני רעבה, ושלכולם ידעו, בגלל זוהי אני רעבה. עכשיו אני לא מוכנה לאכול את הסנדוויץ' השני. זה לא בגללי, אל תאמינו. היא פשוט הייתה רעבה, והיא לא שמה לב. סתם, כי תקשיבי, פתחתי אותו וזה היה עם ביצה. אבל היה כתוב שם שזה של האמא של מה, אני יודעת הנסיכות. לקרוא? זוהי לא יודעת לקרוא. זוהי, איך תעשי לי סנדוויץ' ביצה? אוקיי. זוהי מפריעה לי לצלם. טבעי, זה הכל זוהי.